שלום, שמי דורית גולד, אני נטורופתית, שמתמחה בטיפול בסוכרת באמצעות הרפואה המשלימה, הרפואה הטבעית. הסוכרת הינה מחלה כרונית, שלצערנו לא ניתנת לריפוי, אבל היא ניתנת לשליטה על ידי שינוי אורח החיים ובעיקר שינוי התזונה. והיום אנחנו נכין תבשיל שמורכב מדגנים מלאים מקטניות ומשולב עם שלושה סוגים של פטריות. בקערה הראשונה יש לנו כוס קינוע לבנה, חצי כוס קינוע אדומה וחצי כוס קוסמת. בקערה השנייה יש כוס של עדשים מושרים ומבושלים. כאן יש שלושה בצלים קצוצים, שלושה סוגי פטריות, שמפיניון, פוטבלו ושיטאקי. 4 כפות שמן זית, 5 כפות סויה, 1.5 סילן ללא סוכר, קורט קינמון וקורט כמון. 0.5 כוס שקדים מושחמים, חמוציות ללא סוכר עם שזיפים מיובשים ורבע צרור פטרוזיליה קצוצה. וכעת נעבור להכנת התבשיל. לוקחים 2 כפות שמן זית ומעל את הדגנים שלנו, הקוסמת, הקינוע, שני סוגי הקינוע. אני בוחשת, מוסיפה 2 כוסות מים. שלוש כפות סויה. אני מערבבת, מביאה את זה לרתיחה, אחר כך מנמיכה את הגז ומכסה את הסיר לעוד איזה 20 דקות. במסגרת לימודיי לקבלת תואר ND בנטורופתיה, היה עליי להגיש עבודת גמר. אני בחרתי במחלת הסוכרת סוג 2, בזכות בעלי שהוא סוכרתי. עד שהקוסמת והקינוע התבשלו, אנחנו נטפל בבצל ובפטריות. הבצל מטוגן, אנחנו רק מניחים אותו, מכניסים אותו לתוך הסיר. פטריות שמפיניון. פטריות פורטבלו. ופטריות שיטאקי, הן מיובשות, אני סיננתי אותן ועכשיו הן מכניסה פנימה. מערבבת. הקינוע והקוסמת שנמצאים בסיר הזה וכמובן, וגם העדשים שהם קטנייה, שניהם יחד נחשבים למזונות בעלי אינדקס גליקמי נמוך, זאת אומרת הסוכר שמתפרק מהפחמימה שלהם עובר לזרם הדם באופן איטי, ובצורה כזאת רמת הסוכר בדם לא עולה באופן דרסטי. לאחר שעברו 20 דקות התבשיל כבר מוכן. נעביר כרגע את העדשים לתוך הדגנים. וכעת אני מעבירה את הדגנים והקטניות לסיר הפטריות. לקראת הסוף אנחנו מכניסים את התבלינים, ועדיף לשים אותם בסוף הבישול על מנת לשמור על הערך התזונתי שלהם. סויה, נשארו לנו פה 2 כפות סויה. סילן, 1.5 כפות. קינמון, קורט קינמון. כמון, קורט. פלפל שחור. ומלח. עדיף לקנות את המלח עם אחוז האשלגן הגבוה יותר,
וכמו שאמרנו מקודם, האשלגן הוא מווסת את רמת הסוכר בדם. התבשיל הוא כמעט מוכן, כבר אנחנו לקראת הסוף, אני מחבה את הגז ומוסיפה מחצית מהשקדים, מחצית מהחמוציות, אני בוחשת, וכעת שהתבשיל שלנו מוכן סוף סוף, אנחנו מעבירים אותו לכלי הגשה. וכעת, לאחר שהכנסתי את התבשיל לתוך הכלי ההגשה, אני מקשטת קצת בשקדים, בחמוציות ובפטרוזיליה. גם הפטרוזיליה מכילה סיבים תזונתיים והאשלגן בכמות יפה. ולכן היא מבססת את רמת הסוכר בדם. בתיאבון!